טלוויזיון ברור לנו שכדי שהחזון של שתי מדינות יהפך למציאות נדרשות פשרות שהתקבלו על ידי כל הצדדים. גם ידוע לנו שידרש כוח מביטורים כואבים. כן, להביא את הפערים בקשה הזה לסיכום מוצלח, לאינטרס של כולם. כי יציבות באזור יש לה השלכות גם על גרמניה וגם על אירופה. גם המצב בלבנון מקרים חוסר בדיוק. גרמניה תומכת במה.